שבו הנוף פתוח, האנשים קהילתיים והצרכים התעסוקתיים גדלים כל הזמן, הזמנתי לראיון פרטי את אשכר, מייסדת אשכר השמה. אהלן. שלום, נעים מאוד. את מחברת בין אנשים להזדמנויות, והיום מדבר על גיוס לעולם הקיבוצים, נכון? ואיך עושים את זה נכון. יש מקום בקיבוצים? זאת אומרת, הם מחפשים אנשים שיעבדו שם ויגורו שם? קודם כל, בהחלט. יש צורך מאוד מאוד גדול לעבודה בקיבוצים. זה צורך, אני חושבת שדווקא בשנים האחרונות רק הלך וגדל, ויש מגוון משרות להציע בתחום. למשל, דוגמאות, בין מה למה? קודם כל, הצורך הגדול בקיבוצים, בראש ובראשונה, זה תחום החינוך. מטפלות לגיל הרך, רכזים, אבל מעבר לזה זה עולם מאוד מגוון, גם לוגיסטיקה, כספים, יורים, מנהלי קהילה, עבודה בחדה, אם אתה מכיר את המילה, שכל קיבוצניק, זו מילה ששגורה בפי. חדר אוכל, אני מתכוון. יפה מאוד, כן. יכול להתאים לי דווקא, אני טוב באורז ואפונה. מעולה, זה התקבלת. אנחנו מדברים על לעבוד בקיבוצים, אז זה כשכירים, זה לא כולל את כל החבילה של לגור וכל הדבר הזה, נכון? אז קודם כל, לאו דווקא, למצוא עבודה בקיבוץ, המון פעמים אתה לא מוצא לאדם רק עבודה, אתה גם ממש מוצא לו מקום מגורים, חיים, קהילה. אני חושבת שזה הייחוד בזה, שאתה בעצם לא רק מחפש לבן אדם עבודה, אתה גם באמת מתאים אותו לקהילה. איך מיקמת את עצמך דווקא בהשמה לקיבוצים? הרי כאילו השמה להייטק יותר עובד חזק בשוק, לא? אז תראה, קודם כל, השמה לקיבוצים זה משהו מאוד טבעי בשבילי. אני קיבוצניקית. את קיבוצניקית? כן, מאיפה? נולדתי בקיבוץ שובל, גדלתי שם. אני מכירה את הקהילה, אני מכירה את הצרכים מבפנים, אני מדברת את השפה, אז מבחינתי זה היה החיבור הכי טבעי עבורי. אוקיי. קשה לשכנע אנשים לעבור לפריפריה היום? אז זהו, שההפך. היום באמת בצורה מפתיעה, אני מרגישה שהרבה פעמים אנשים מעשו במגורים בעיר, במרכז, ומחפשים דווקא את המגורים בפריפריה, את השקט. זה משהו דווקא שאני מרגישה שהפך ליתרון אצל רבים. מה שבאמת אולי לפני כמה שנים היית שואל אותי והייתי עונה אולי תשובה אחרת. אז דברים מהבחינה הזאת השתנו. אחרי 7 באוקטובר, ספרי על גיוסים לקיבוצי העוטף ליישובים שם. אוקיי, אז גיוסים באמת אחרי הטראומה האירוע הנוראי שעברו ב7 לאוקטובר, הגיוסים בעצם נהיו יותר מורכבים מהבחינה שהם צריכים קודם כל אנשים יציבים, אנשים שישארו לטווח ארוך, שיבינו את הטראומה שהקיבוץ עבר. כלומר, נפתחו כל מיני משרות שבאמת לא היו קיימות, אם זה אומר רכזת שכול. כלומר, רכזת שכול? רכזת שכול שנותנת בעצם מענה לאנשים שעברו מה שעברו, מלווה אותם, ממש כל מיני תקנים פתאום שאני מעולם התעסוקה לעולם לא נתקלתי בהם. גיוס כספים לכל התחום באמת של קיבוצים בעקבות הטראומה, לגייס למטה החטופים, אתה יודע, כל מיני דברים שפתאום עלו מהשטח, צורך של קיבוצים שעברו את המשבר הזה, שהיום באמת מחפשים אנשים באמת שידעו להתמודד עם הטראומה, שיהיו יציבים, שיעברו למקום הזה מתוך שליחות ומשמעות, ופה מבחינתי זה לגמרי אתגר. תגידי, אשכר, מה הכי מבוקש עכשיו? בגיוסים, לקיבוצים. אז אנחנו מדברים פה על חינוך. מה, מורים? מורים, גננות, מטפלות? אנחנו בקיבוץ, אנחנו מדברים, אברי, על חינוך בלתי פורמלי. רכזי, כל מיני מדריכים. מדריכים, באמת זה כאלה פרופיל של אנשים שמגיעים שומר צעיר, מתנועות נוער, זה הפרופיל. מטפלות לגיל הרך, כלומר זה הביקוש הוא מטורף. אז באמת יש את תחום החינוך, תחום הלוגיסטיקה, תחום הכספים, תחום החקלאות כמובן, קיבוץ אחרי הכל. ואלו התחומים באמת באמת המרכזיים. ואת מצליחה לעשות השמות מדויקות? אנחנו מצליחים. כן? בהחלט, כן. אוקיי. יש משהו בשבילי? אמרתי לך, בוא לחד על האורז והאפונה. משהו יותר אולי רווחי. אני יכולה לחשוב על משהו. יכולה לחשוב. יו"ר קהילה. יו"ר קהילה. יו"ר קהילה. אני מעוניין להיות יו"ר קהילה. אחלה. אשכר רז, אשכר השמה. אם הייתי קיבוץ הייתי לוקח אותך. אבל אני מושב. מושב זקנים. תודה רבה. בשמחה. להתראות. תודה.